בפרק המגזין שלנו, בסדרת כתבות חדשה של עמנואל אלבז פלפס, נמלטים. רוצחים, פדופילים, סוחרי סמים ופושעי מלחמה מגיעים לישראל ומוצאים כאן מקלט. הם עושים זאת מתוקף יהדותם ומתוקף חוק השבות, המאפשר כמעט לכל יהודי ויהודייה להפוך לאזרחי ישראל. כדי להימלט מהחוק בארצותיהם, הם משתקעים כאן ומצליחים לפעול באופן חופשי, לפעמים בזהות חדשה. בשבועות האחרונים תיעדנו אותם מקרוב. נמלטים, הפרק הראשון, תחקיר רון כהן ומעיין בן תורה. הנה. אהלן, שלום לך. שלום. מה שלומך? אני צריך להעביר אישור מסירה לחיים יוסף קארו. אוקיי, מה זה? הייתי בת 4 או 5, הוא גר ממש דלת ממול הבית שלי. He was listed as having a serious criminal record in the country that he had moved from. אין לי כתובת, אין לי כלום. למה, יש לו משהו? זה יודע מה? תרביט משהו. עבריין יהודי מתקבל כאן בברכה. הוא משוחרר והוא מסוכן. הוא עומד גם באיזו עבודה של איזה אולם גם, משהו. יוסף עובד פה עדיין? יוסף. קארו. יוסף קארו. כן. עובד פה עדיין? הוא עבר, נכנס לקט הזאת של הישו הזה. אוקיי. הוא ברח, אבל אין בקשה להסגיר אותו. הוא חי את חייו הנחמדים. מה, חדש בשכונה? אני 6 חודשים משהו כזה. יפה. כן. מה שמך? יוסף. כשכל הגבולות השתנו, נפרצו, מאוד קל לעבור ממדינה למדינה, להימלט ממדינה למדינה. העבריינים הבינו את זה ראשונים. יש עבריינים יהודים שמגיעים לפה וכתוצאה מחוק השבות, יהדותם, מקבלים אזרחות והם מבוקשים במדינות שלהם. אני לא רוצה להיות מדינה שתיתן להם מקלט. אני לא רוצה לשתף פעולה עם אדם שעבר עבירה ובמחיר של כרטיס טיסה קנה לעצמו חסינות וחיים חדשים. הוא ברח מלוס אנג'לס. אחרי כמה שנים שמענו שהוא בחולון או בני ברק. השאלה היא איך בדיוק מה להגיד לו אם אתה תתקשר אליו. צריך למצוא משהו, אם לתת את המספר, הייתי את המספר, אם לא הייתי את המספר, צריך למצוא דרך אחרת. בסלון הביתי של שנה שבפרברי ירושלים נפגשים בכל שבוע חברי וחברות ארגון JCW, מעין יחידת מודיעין שעוקבת אחר פדופילים ופדופיליות. לפחות 50 אנשים שהיה להם כבר תיק פלילי על פגיעות מיניות נגד ילדים בארצות הברית, שהיה איזו חקירה נגדם והגיעו לארץ. מצוידים במחשב נייד, עובדים, עובדות, מתנדבים ומתנדבות בארגון המשמר הקהילה היהודית, פועלים להזהיר את הקהילות החרדיות בארץ ובעולם מפדופילים שעלולים להימצא בקרבן ולסכן ילדים וילדות. אני מאוד מאוד הייתי רוצה למצוא כמה אנשים בתוך הקהילה שמכירים אותו, שיכולים קצת לתת יותר כיוון. ולאיזה קהילה הוא שייך? חב"ד. על קיר הבושה עשרות תמונות ושמות של גברים שחשודים במעשים אסוריים, כאלה שהורשעו בעבירות מין וגם אחרים, שנשאו את מעצרם ושוחררו. יש לכם חוקרים פרטיים שאתם עובדים איתם? יש לנו, אבל חוץ מזה יש לנו גם את הקשרים בתוך הקהילה, שלפעמים זה יותר עוזר לנו מהכל. שנה צביקי ושאר מנהלי ומנהלות הארגון מברוקלין כבר נחשפו למקרים הקשים ביותר, לזוועות הגדולות שהופכות את הבטן של כל הורה. אין משפחה, אין לו ילדים, כאילו אישה, דברים כאלה, הוא לבד פה? הוא לבד, כן. אבל סיפור אחד, שנראה בתחילה כמו כל תיק שמונח על שולחנם, התפתח למותחן רע מדי. תסריט מעוות, רצוף פרקים, התחבר למסמך מחיד במיוחד, מכעיס במיוחד. I was shocked. I mean, everybody that heard about this was completely shocked. He should have never been here to begin with, and it was horrifying. הייתי בת 4 או 5, הוא גר ממש דלת ממול הבית שלי.
היה שכן נחמד בעיניים שלי, והוא היה מגיע נגיד לסעודות, הוא היה מזמין אותי לבית שלו, הייתי הולכת אליו, כי בראש של ילדה, ההורים שלי יודעים והם יודעים מה קורה שם, אז זה בסדר ללכת לשם. גורלה של שין סטה ממסלולו לפני כ-15 שנים, כששכן חדש הגיע לשכונה דתית במרכז הארץ. הגבר המניפולטיבי, אז בשנות ה-20 לחייו, הציע לאימה ההריונית לעזור עם שאר הילדות בבית. הייתי משחקת שם, זה לא כל כך משחקים מה שהלך שם, אבל כילדה לא ידעתי בדיוק מה הולך. כאילו, אם את לא תעשי את זה, את לא תקבלי עוגיה. אם את מגלה, לא תקבלי עוגיה. הכל היה קשור לעוגיה. עברתי אונס, עברתי התעללות, עברתי כל מה שאפשר. הסיוט הממושך של שין נפסק רק כאשר אותו פדופיל מתוחכם נעצר על תקיפה של ילדה אחרת. אמא שלי מגיעה אליי והיא שואלת אותי, הוא עשה לך דברים? הוא נגע בך? אז מיד שאלתי כאילו, למה? למה את שואלת? אז היא אמרה לי שהוא בבית סוהר. About a year and a half ago, a survivor reached out to us. She explained to us that he had been arrested, he had served his time, and she only recently had found out that he had been released a few years ago and was now living somewhere in Israel. He was free. We had to find exactly where he was. We had heard rumors from people in the community that when he had moved to Israel 20 years ago, he had some kind of criminal record in the country that he had moved from. Tell me, when is the first time you met Yosef Karo and where was that? I met him on a bus. The bus goes through Neve Oranim and Ramat Razim. I remember getting into a conversation with him about kind of views are in this area, and he was telling me there's certain areas you could see Mount Hermon. He described the area where he lived as being kind of remote, and there were only like dirt roads, and the buses didn't go by his house or anywhere near his house. He seemed like a very laid-back American who had come to Israel for whatever reason. He had some sort of job. So apart from that, I didn't know much more about him. He didn't tell me about family or friends. He introduced himself as Yosef Karo to you? Yeah. He said his name was Yosef Karo. He had an alias named Jimmy, so I looked up the name Jimmy Karo, spelled K-A-R-O. Within seconds, I saw that there was someone named Jimmy Karo with a slightly different spelling, K-A-R-O-W. So I clicked on that, and immediately Yosef Karo of face came up, the one that I saw on the bus every day, and I was absolutely shocked. It was on the Most Wanted program. And it said that he had been indicted in the Portland area, in the area of Portland, Oregon, for raping a 9-year-old girl. It's Mayan from Channel 10 News. He's not in custody right now. He was in jail here, and he was released. Oh boy, like our people are really interested in getting him back over here. That was probably one of the most difficult conversations that I've ever had with a victim, because I had to try to explain to her how somebody who should never actually have been able to move to Israel, should have definitely never been able to get Israeli citizenship, had moved here completely under the radar, moved into her community, moved into her building and become a part of her family, and had sexually assaulted her and friends of hers severely. החיים שלי אף פעם לא יהיו בלי כאב, סיוטים, פחדים, PTSD ואנגזייטי. אני חיה את ההשלכות האלה כל יום מחדש. וכל זה איך קרה? השכן הזה ברח לארץ, עשה עלייה וגר בחופשיות בארצנו, הוא פוגע בילדים ומשפחות רבים. אם היה חוק בארץ, שהוא לא היה נכנס לארץ, זה כנראה הסיכויים שזה היה קורה מאוד קטנים. The children that he assaulted here in Israel were Israeli citizens. They were Israeli children who deserved the basic protection of not having somebody move in from another country who should never have been allowed here, rape them as small children. If there had been any kind of background check done when he was making Aliyah, he would never have been allowed to get citizenship here. When is the last time you saw Joseph Karo?
probably would have been over 6 months ago. כמעט 18 שנים חלפו מאז ברח המבוקש יוסף קארו מארצות הברית. הרשויות שם כבר התייאשו והפסיקו לחפש. אהלן, שלום לך. שלום. מה שלומך? אני צריך להעביר אישור מסירה לחיים יוסף קארו. אין לי שום קשר, נשמה, כלום. הוא עזב כבר לפני שנה. אבל מה הוא עושה עכשיו, את לא יודעת? עכשיו הוא עובד גם באיזה עבודה של איזה אולם. יוסף עובד פה עדיין? קארו. שלום, יוסף קארו. כן. עובד פה עדיין? הוא עבר, נכנס לכת הזאת של הישו הזה. אוקיי. מה, חדש בשכונה? אני? לא, הוא 6 חודשים, משהו כזה. יפה. אני גר פה. גם אני. כן? כן, בביני 5א. אוקיי. מה שמך? יוסף. אז הנה הוא הפדופיל הסדרתי מארצות הברית, ג'ימי ג'וליוס קארו, במאגר של אורגון והאינטרפול, חיים יוסף קארו, בתעודת הזהות שהעניקה לו מדינת ישראל. יואו, איזה חמוד הוא, יאללה. כן, אבל הוא לא יודע איך להתנהג עם בני אדם. מצאנו אותו מטייל עם כלבו מתחת לביתו שבצפון הארץ. הנוף מהחלון, גן ילדים. מדהים ומדאיג, שלום עמנואל. שלום תמר. אז כשמנסים לאתר את שורש הבעיה, למה מגיעים? תראי, בחוק השבות יש סייג אחד מאוד ברור. אם בן אדם מועמד לעלייה, יש לו עבר פלילי והוא עלול לסכן את שלום אזרחי ישראל, שלום הציבור, אז הוא לא יהיה זכאי לעלות לארץ. אבל השאלה היא, האם מדינת ישראל עושה את כל הבדיקות שהיא יכולה לעשות כדי לבדוק את המסוכנות של אותו אדם? והתשובה היא לא. היא לא בודקת את כל מה שאפשר מול הרשויות, וגם פה במקרה הזה, חיפוש פשוט בגוגל היה יכול למנוע כניסה של פדופיל מסוכן לישראל, כי זאת השאלה בסופו של דבר, מה המחיר שאנחנו כחברה משלמים על למען הערך העליון הזה, עלייה של יהודים למדינת ישראל. עמנואל, תודה רבה. תודה תמר.